מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי. קדימה, ממשיך. ממשיכים, לא שיחקתי מעל שבועיים. שבועיים. שבוע אחד, שבוע שני, שבועיים. מעל שבועיים לא שיחקתי, לא נגעתי בשלט בכלל. עכשיו אני מוריד את התוספת של רזידנט. זה יצא אחרי, רזידנט יצא לפני, זה יצא אחרי כביכול, אבל אני כבר עכשיו מכין אותך שפתאום מגלה לך את העתיד. איך משחקים? זה, זה תפו, איך רצים? איך רצים בימא שלך? אוקיי, ככה רצים, זה. טוב, לאן צריך להגיע? פעם שעברה הסתכלתי משהו רחוק, אחו שילינג, נכון? איפה אני? איפה צריך להגיע, בימא שלך? איפה צריך להגיע? לאן? הנה, יש פה איזה טלפורט, אבל בטוח, אתה יכול לעשות טלפורט נראה לי לכאן, לאי הזה. אתה יכול לעשות טלפורט ישר לכאן, נראה לאחר את הזה. איפה הציפור? זה. הנה. פסט טראבל, מזל שיש את הדבר הזה מהירות. ברזידנט נספר הכל, בטח ברזידנט כבר סיפרתי לך, אז עכשיו אני לא אחזור למה שאני מספר ברזידנט, אתה מבין? אז אני לא אספר לך עכשיו, אני כבר סיפרתי לך כביכול, אז עכשיו פשוט משחקים והכל בסדר. יש עוד דדים? מה צריך לעשות? שכחתי, הוא קיבל טפו טפו, הצלתי איזה קבוצה של אנשים, משהו, זה מה שאני זוכר. הם אוספים איזה בגרוקי, משהו, מה הם אוספים? לא זוכר, כלום. היי, קפטן זה, מה קורה, קפטן? What is this magnificent muzzle you've cultivated? Why fly a black flag when a black beard will do? כמה אקדחים יש לו שיהיה בריא? מה זה חנות? יש לו פתח חנות. כמה אקדחים יש לו? 1, 2, 3, 4 אקדחים. למה צריך כל כך הרבה אקדחים? אני לא מבין. מי מסתובב עם כל כך הרבה אקדחים? יחמר, יש לו שתי ידיים. מה הוא, איך הוא יוציא את האקדחים? מה ההיגיון ב-4 אקדחים? מי מסתובב ככה? שמישהו יסביר לו שזה עזוי. Welcome to Nassau, Captain Vane. Mr. Rackham. Now, where can a man find a bit rough? Do you know what I mean? מי מסתובב עם 4 אקדחים, אני לא מבין. למה הוא צריך 4 אקדחים? אני עם 2 אקדחים בקושי מסתדר. הוא 4 אקדחים, מה צריך לעשות? לחסל איזה מישהו, זה עם האדום, אתה בחוג עם האדום, אוקיי, בוא נחסל אותו, אין שום בעיה, צ'יק צ'ק, עלי קלות. רק איך משחקים שכחתי. זה החרבות. זה כל הנשקים, זה הטפו-טפו, זה מרדים, זה מרדים אותו, זה נותן לו לריב, זה הנשק, זה אוקיי, יאללה. אין שום בעיה, אופה. קפוץ. טפו-טפו, אוקיי, אתה יכול לעשות ככה וישר להוציא, מצוין, זה טוב. זה כאילו קיצור דרך. אתה בטח מחליף בין הנשק לזה. אבל איך אני מחליף את השן... הנה, אתה רואה נשק? את זה אני רוצה. זה יותר טוב. זה יותר טוב כי זה לא מרדים אותם, זה נותן להם כאילו להילחם אחד עם השני, שזה מצוין, זה מה שאני צריך לבול. נסרוק את השטח, אוקיי, מי פה? יש לי פה בחור, יש לי עוד בחור אחד שם למעלה, יש לי עוד בחור אחד שם, יש לי עוד בחור אחד פה, כמה בחורים יש פה. שאלה אם אני צריך לעשות את כולם או צריך איכשהו להתגנב. רוב הסיכויים שאני צריך איכשהו להתגנב או משהו כזה. זה הדבר ראשון. אוקיי. לילה טוב. אופה. הלאה, אחד הלך. מה, יש פה מלא חבר'ה. הוא הלך או שהוא חצי קלאץ'? עכשיו, שקט. עכשיו הוא הלך כפות לגמרי. פה יש לי סמן את זה. אני צריך להרוג מישהו או שאני צריך למצוא... צריך למצוא את הבן אדם.
אני עולה למעלה עכשיו. אני עולה למעלה. בשקט אני אתגנב. אפשר לעוד פה עוד יותר למעלה, מצוין. תפוס את הסולם, באמא שלך. אוקיי, זה לחסל. הלאה. שקט, שקט, בלי בלגן. עכשיו מפה אפשר להיות למעלה לבחור. רוב הסיכויים שזה שאני מחפש אותו הוא נמצא... רגע, חכה שנייה. זה מסוכן. לא, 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 זה ככה לא חכה. תן לו ללכת, תן לו ללכת אחורה ואז אני נכנס בו. זהו חביבי. חביבי ביי. הנה. זה הבחור. קיל. אין שום בעיה. אין שום בעיה. עכשיו כל הקטע פה, שאתה פשוט יורה בזה. מה, אתה יורה בו? עם הצפוצפו? והוא כבר עושה את העבודה בשבילך. זהו, תראה. הופה. מי יורה? הלאה, אחד. הלאה. נו? לא הבנתי. הם הורגים אחד את השני, יופי, מצוין. מי צורך ככה? הם הורגים אותו או לא? מי זה יורה? הוא קלט אותי כאילו. וואו וואו וואו, זה הקרימון. טוב, בוא ננסה להרדים אותו. בוא ננסה להרדים את הבחור. בום. זהו, קיל, ביי. צ'ק צ'ק, אלה כאלות, אופה, שקט, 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 חבר'ה, חבר'ה. איי, מי צבא, מי קודש, שקט, שקט, שקט. רגע, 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 חבר'ה, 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 אופ, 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 אופ. מה שרשוב זה לחסל את הבחור. כל השאר זה פחות קריטי. כל השאר זה פחות קריטי, אופ. זו, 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 זו. איזה טעות עכשיו למות, אחי? נגד הגדול זה קצת בעייתי כי אי אפשר לחסל אותו. לפה לא צריך להגיע כי פה אדום. פה אדום התחיל כל הבלגן. אוקיי, ככה. עכשיו מה? רגע, רגע. בלי לחץ, בלי לחץ. היית צריך לקחת משהו משם? אני לא זוכר משחקים. לחפש את המפתח, איזה מפתח? לחפש איזה מקום בשביל להיכנס, הבנתי. ביי. רגע, רגע, רגע. אוקיי, ממשיכים. צריך להגיע לספינה איך שהם מבין, לא? או שלכאן, מה זה הספינה? לא הבנתי. אני מאמין שצריך להגיע לפה, לירוק. צריך למצוא איזה מקום איך שלפתוח את התיבה או משהו כזה, או את הבית הזה. צריך להגיע לבית הזה רוב הסיכויים, לפתוח שם. בואו נסמן את החבר'ה. או, יש פה מלא. הנה המפתח, יופי. צריך לקחת את המפתח מהבחורצ'יק. כל הקטע שיש פה מיליון חיילים ולהתחיל להסתבך איתם לא בא לי ממש, אני צריך לחכות איכשהו שמה ולא יודע, לתפוס אותו במומנטום הנכון.
שקט, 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 הכל בסדר, הכל בסדר. אה, אתה יופי, אתה מפתח, בוא, בוא. בוא, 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 רגע, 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 כה, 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 נו, ו? קח את המפתח? שקט, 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 נו, קח אותו כבר, קח אותו כבר. מה הבעיה לקחת את המפתח, אני לא מבין. לא מבין מה הבעיה לקחת את המפתח. זה איזה עלם, אחי, ביי, להתראות. עכשיו צריך להיכנס לבית הזה שם. איזה משימות מוזרות. עכשיו צריך להיכנס לבית הזה, צריך למצוא איזה מקום להיכנס לבית הזה עכשיו. צריך למצוא את הדלת. הנה הדלת. רגע, אני אעמוד פה. הם מחפשים בעיקרון, הם סורקים עכשיו את כל השטח. אני צריך להיכנס לדלת של האסם הזה. צריך לחכות שירד להם הלחץ. צריך לחכות שירד להם הלחץ, ואז אתה נכנס לדלת והכל סבבה. את זה נראה לי צריך קצת להרים כך. זהו, ככה זה בול. זהו, ירד על הרס, נכון? סמן אותם. מי רע, מי לא רע, זה, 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 כל הקטע זה איפה הדלת של הכניסה. הם פה יותר מדי, הם גם לא מסתובבים, תראה, הם תקועים במקום אחד ולא הולכים משם. יש לי פה 2, 2, 2 ושם 2. הגיוני שאין לך באמצע, נכון? אין מצב שיראה אותי. אוקיי, נגיד אני כאן. איפה הדלת? איפה הכניסה? זה הכניסה, קדימה, יופי, כנס. זה משימה צד נראה לי או משהו כזה, כי לא נראה לי שאתה צריך לעשות את זה. אתה גונב להם כאילו דברים, אתה אומר, אתה מביא את החברים, ועכשיו כל החברים מוצאים את כל הקופסאות, כל הארגזים, לוקחים להם כל מיני סחורה וכל מיני חרטות כאלה. אוקיי, נגיד זה עשיתי. עכשיו צריך לחזור לספינה, אני מבין. עכשיו צריך לחזור לספינה. זה נראה לי היה משימה צעד אחרת הזה. כל המטרה זה היה לחסל את הבחור. קודם כל, רגע, נפתח פה את היונה הזאת. רגע, איפה אני במפה? אני פה. זה מה? זה תוריד, זה סתם מסיח את דעתי. איפה הספינה? לאן צריך להגיע? לפה? וואו, זה רחוק. וואו, זה רחוק, זה לא משמור. זה עם הספינה, אתה צריך... כל הקטע לרדת עם הספינה, זה מטורף. למה זה כל כך רחוק? איזה בסה, המפה פה ענקית, אחוז שינינג. נראה לי שאני אקפוץ לכאן קודם כל. אני יכול לקפוץ לכאן, זה יהיה מצוין. אם אני אבוא לכאן ואז עם הספינה, צ'יק צ'אק, אני אבוא לפה, אין מה לעשות. זה הכי קרוב שאפשר להגיע לדבר הזה. אני אגיע לפה עם הספינה, רוב הסיכויים שהספינה תבוא איתי, אם הספינה תבוא איתי זה סיוט, ואני אפליג לשם פשוט למטה. קיצור, הגעתי לפה. זה מקום אדום, יש פה מלא ספינות שמנסות לחסל אותך וכל החרטות האלה. אני נכנס לפה. עם ההפלגות פה זה מציק, הם התלהבו מההפלגות האלה, נכון? נראה לי זה הפעם הראשונה שהם עושים את הקטע הזה. של הספינות וזה, אז הם מתלהבים מזה, כל שני עושים הפלגות, כל שני עושים דברים כאלה. איך שגיליתי זה היה משימת צד להרוג את הבחור הזה שם, אבל לא חשוב. Welcome there, as you might feel more welcome in Paris. Fair point. With this skin and this voice, where can I go in the world and
don't feel at ease. This country here is my best chance. This country called Jackdaw, where I know the names of all citizens and they know mine, and we work together. Not always out of love, but to keep our country afloat. I understand, Eve. Let's take her then. Yala. To the citizens of Jackdaw. מה זה? לספינות? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? עוד פעם לחסל את הספינות האלה, או... איך אני שונא את הקרבות האלה, זה מטורף. יאללה, כן, בטח, את המבצר הזה, מה זה המבצר הזה? זה מבצר, אם אני לא טועה, הדבר הזה. יתחיל לראות מפה עכשיו עם התותחים ועם כל הדברים האלה, או, איזה סיוט. איזה סיוט זה. כל הקטע בטח אתה צריך לשרתק פה את הספינה, אין לי כוח לקטע של השדרוגים של הספינות והדברים האלה. הנה, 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 כבר מתחילים לראות. איך אני נכנס לחוף? או-הו. אהה. כן. איך? יאללה, יאללה, חבר'ה, יאללה, יאללה. יאללה, חבר'ה, יאללה, חבר'ה. לפוצץ להם את החרטות האלה, כי זה הכי חשוב. הספינה שלי חזקה. הספינה שלי חזקה, יאללה, קדימה, עוד אחד. טוב מאוד. שקט, שקט. הלאה, הלאה. הספינה תעמוד, הספינה תעמוד. סע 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 סע. אני שונא את הקטע של הספינות, זה מעצבן. מה זה? זה מעצבן, אני לא אוהב את זה. למה? למה לדחוף את הקטע של הספינות, אחי? זה כל הקטע של ההתנגשות. למה כל הספינות עכשיו? למה? למה הקשר של הספינות? זה מעצבן, זה מציק. אם הייתי רוצה לשחק במשחק של ספינות, הייתי משחק במשחק של ספינות. נו, תכניס אותי. זה מציג זה עכשיו, הכל מחדש, הכל מההתחלה, יאללה, סיוט פשוט. איזה סיוט זה. גם השליטה פה לא הכי... וואו, בוא נגיד ככה, כן? איזה סיוט זה, יאללה. נו, חבן כבר. לא פוגע בהם, לא פוגע בהם. איזה מעצבן הדבר הזה, אוף. יאללה, תטעין את הנשק, תטעין את הנשק. רגע, רגע, רגע. הלאה, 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 הלאה. עכשיו להסתובב, זה, גם הספינה המעפנה הזאת פה לידי. לך מפה גם כן אתה עכשיו. אני לא סובל את זה, אחי, זה מעצבן, עזוב אותי, מה? אם זה ימשיך ככה, אני לא... זה לא, לא, לא מתחבר לזה. אני לא רוצה לשחק עם הספינה, איך אני מבטל את זה? לא רוצה, מה זה השטויות האלה? מה אבא תשחק פה בספינות? מה זה השטויות האלה? אני אגיד לך תכלס... זה נראה לי הפרק האחרון של המשחק הזה, מחה תכלס, כי הספינות פשוט מציק וזה מעצבן, אני לא סובל את זה. אם הייתי רוצה ללכת ולשחק במשחק של ספינות מלחמה, אז הייתי הולך ולשחק במשחק של ספינות מלחמה. אני באתי לשחק פה בהתנגשות ובכל מיני דברים כאלה. לא רוצה לשחק עם הספינה, לא בא לי. א' כל השיטה של הספינה פה היא לא וואו בכלל. כל התחרות הזו של הספינות, לא רוצה, אין לי כוח לזה.
לא, זה נראה לי הפרק האחרון, בטוח. רוב הסיכויים. 99% אחי. אין לי כוח, תראה, הוא כבר מפרק אותי, מה? אין לי כוח לחרטות האלה. אין לי כוח לחרטות האלה. אין לי כוח לחרטות האלה. באמת, אין לי כוח לחרטות האלה. איפה? לא, תעזור. גם הספינה, גם זה, גם זה, מה? יאללה, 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 יאללה. פייר, פייר, כן. הנה, זאתי בו... תעזוב בקיצור. זהו, אני סיימתי עם המשחק הזה אחי, באמת, אין לי חשק שרק עם הספינות, אין לי חשק, לא בא לי. לא בא לי המשימות עם הספינות בכלל, מההתחלה כבר אמרתי שלא בא לי טוב בכלל הקטע של הספינות, כל הלחימה הזאת עם הספינות האלה, לא רוצה, אין לי כוח לזה, לא בא לי בכלל. וזה עכשיו עוד יותר מעצבן, כן, לא רוצה את זה. זה עוד יותר מציג, זה עוד יותר מעצבן, יש לך גם את הספינה הגדולה הזאת שקודם כל אתה צריך להילחם נגדה בטח ואחר כך אתה צריך לפוצץ את הדברים האלה. לא, תעזוב, אין לי כוח לזה. באתי לשחק משחק התנגשות, לא באתי לשחק פה עם הספינות המאפנות האלה, לא רוצה. מה זה השטויות האלה? נו, תכוון, באמא שלך, או. זה אתה צריך לראות להתרחק, וגם להתרחק מהספינה הגדולה הזאת שמנסה להיכנס בחקו שלי. הנה, יש פה שלוש אויבים שאתה צריך להכן נגדם. בואו נגזים עוד יותר, מה? למה רק שלוש? למה לא שמתם איזה שבע או שמונה? אתה מבין, אני צריך עכשיו פה שעה לבזבז בשביל להילחם נגד הדבר הזה, שעה. זה לא בא לי טוב בכלל הקטע הזה. לא בא לי טוב בכלל הדבר הזה. יאללה, נו. למה הם דחפו את החרא הזה? למה דחפו את החרא הזה, אנא, ולמה לדחוף את החרא הזה? למה לדחוף את הדבר הזה? תראה כמה זמן אתה מתבזבז בשביל השטויות האלה. הנה, גם הטבע הזה בא עכשיו. מה אתה בא? לאן אתה בא? איך מפה? איזה מציג זה, יאללה. למה לעשות את זה, נו? אי אפשר להרוס את זה. הלאה, אחרון. אחלה. זהו, תעזוב. זהו, אני סיימתי עם המשחק הזה, באמת, אני סיימתי עם המשחק הזה. זהו, נחכה שיצא המשחק החדש ונשחק בו, ואני מקווה שלא יש שם ספינות. אני מאוד מקווה, אני מתפלל שלא יש שם את הקטע עם הספינות, אני מתפלל לך. נתראה בהמשך במשחקים היותר נורמליים ויותר קטלנים, כי זה מציק, אני לא רוצה את הקטע של ספינות. אם לא היה פה את הספינות, זה היה סבבה רצח. הספינות פה על הפנים. נתראה, ויאללה ביי.